אחרי הפסקה של כמה שבועות בגלל תקלה במצלמה, אנחנו בעזרת השם נמשיך פרשת בעלותך. ובעצם נשאלת השאלה, למה היום אנחנו לא בונים את בית המקדש? האם יש איסור לבנות את בית המקדש לפי שיטת רש"י? או שיש הסבר אחר? הרש"י הראשון של הפרשה עוסק ב... הרש"י הראשון עוסק בעצם בסמיכות של הפרשיות, כאשר אחרי 12 קורבנות הנסיים שהובאו בסוף פרשת נשא, אנחנו עכשיו, אהרון, ככה לפי המדרש, מאוד התעצב מזה שהוא לא היה שותף לחנוכת המשכן, לכן הקדוש ברוך הוא ניחם אותו כביכול, והביא לו את מצוות המנורה, את כל עניין מנורת הזהב. לכן שתי הפרשיות סמוכות. היות אנחנו עוסקים בענייני חנוכת המשכן, אני חושב שזה זמן נכון לעסוק בסוגיית חנוכת המקדש, חנוכת בית המקדש השלישי. במהרה בימינו, אמן. יש בעצם שלוש שיטות שחולקות או שמתארות את בניין בית המקדש השלישי. יש את השיטה של רש"י, שמובא במסכת, בכמה מסכתות, במסכת סוכה, ששם בעצם רש"י אומר שבית המקדש יבוא מוכן מן השמיים. שיטה השנייה זו שיטה של הרמב״ם, שאומר שאנחנו, הבניין בית המקדש יעשה על ידי בני האדם, אבל רק מלך המשיח. זאת אומרת שאותו אחד, אותו אדם שיצליח לחדש את עבודת המקדש, לכונן מלכות בישראל ולבנות את בית המקדש, אותו אדם הוא מלך המשיח. זאת אומרת שזה לא על כל אחד ואחד, אלא רק מלך המשיח. והמקור השלישי, הדעה השלישי, זו הדעה של הירושלמי ומספר מדרשים, תיקון הזוהר, שבעצם אומרת שבית המקדש השלישי ייבנה בידי אדם. ותכף נראה קצת לא לעומק, ממש בצורה שטחית ביותר. המטרה שלי זה שכל אחד יפתח את הספרים, יפתח את המקורות, ויראה, יעשה, יגבש לעצמו איזשהו דעה. כאשר אתם בטח יודעים מה הדעה שלי, שלאורך כל השבועות והחודשים שאני כותב בנושא פרשת השבוע בבית המקדש. נחזור לשיטה הראשונה, שבית המקדש ייבנה בידי שמיים. רש"י אומר שבסוכה דף, אני דף מ"א עמוד א', אני מזמין את כולם להסתכל באתר שלי, יש גם את המקורות בשלמותם וגם את מה שאני מספר. עוצמה1.com, OTZMA1, הלינק נמצא ליד הסרט. אז רש"י אומר שיש סוגיה שמדברת על קורבן העומר שצריכים להביא במוצאי פסח, ואז יש שאלה בגמרא, איך אפשר, ואם ייבנה בית המקדש באותו לילה, איך אנשים ידעו שצריכים להביא קורבן תנופת העומר, ואז יוכלו באיסור. אז רש"י, כדי לתרץ את, אני לא נכנס לפרטים של הסוגיה, כדי לתרץ את הפשט של הגמרא, רש"י אומר שבית המקדש השלישי ייבנה בידי אדם, ומביא על זה אסמכתא מהמחילתא, שככה זה הגמרא מובנת, הפשט של הגמרא מובן, ככה שבאותו לילה מוצאי פסח ייבנה בית המקדש, ועל הבוקר יקריבו את קורבן תנופת העומר, קורבן העומר, ואז כל עם ישראל יוכל לאכול מהתבואה החדשה למחרת. זו דעה שנייה, דעה של הרמב״ם, שאומר בסוף הלכות מלכים, בעצם זה אפילו סוף החיבור של יד החזקה, סוף החיבור של הרמב״ם, ששני הפרקים האחרונים בעצם זה לא דברי הלכה, יותר דברי אגדה, דברי מחשבה, מוסר, כדי לעודד אותנו ולעבור, להתחזק ולעבור את הגלות הארוכה ש2000 שנה אורכה בינתיים. בעצם לא בינתיים, כי ברוך השם אנחנו יצאנו מהגלות, אנחנו כולנו עלינו לארץ ישראל, רוב עם ישראל נמצא בארץ ישראל. דרישת שלום לכל האמריקאים שמסתכלים עלינו, אנחנו מחכים לכם פה בארץ. בכל אופן, ככה אומר הרמב״ם, המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות בידי דוד ליושנה הממשלה הראשונה, הוא בונה מקדש ומקבץ נדחי ישראל. זאת אומרת, זה תפקיד המלך המשיח, לבנות את בית המקדש. ככה שאם יבוא, יקום היום מישהו ויבנה את בית המקדש ויצליח לבנות אותו, כמובן זה כנראה, זה סימן, לא כנראה, זה סימן שהוא מלך המשיח. הדעה השלישי שמובד בירושלים בצורה מפורשת,
ככה זה כתוב. תנינה, לכשהתעוררו הגלויות שהן נתונות בצפון, כל הגלויות שהן בצפון, ויבואו ויבנו בית המקדש שהוא נתון בדרום. בית המקדש נמצא בדרום, כשאנחנו נתעורר ונצא מהגלות ונעלה לארץ ישראל ונבנה פה מדינה כהלכה, מדינה יהודית, ולא מדינה דמוקרטית, מדינה יהודית, כי אי אפשר שגם היא דמוקרטית וגם יהודית, הרי זה סותר אחד את השני. הרי אם זה דמוקרטיה, אז הרוב יחליט, אם מחר זה רוב נוצרי או רוב ערבי, אז הוא ישלוט. אז אי אפשר, תרתי דסתרי כמו שאומרים. בכל אופן, זה המקור הירושלמי, מקור מאוד מוצק, מאוד חזק, וכאשר בדרך כלל התלמוד הירושלמי עוסק יותר בעניינים לאומיים מאשר תלמוד הבבלי. המקור הנוסף, שהוא בעצם מקור היסטורי, אירוע היסטורי שקרה, כאשר רבי יהושע בן חנניה התחיל לבנות את בית המקדש השלישי בתקופת הרומאים, והמדרש רבה מביא שהתחילו לבנות, ואז מלכות הרשעה הפסיקה את הבנייה, ביטלה את האישור שנתנו להם. מה שיוצא מכאן לענייננו, שבעצם טענה, כמו רבי יהושע בן חנניה, התחיל בבניית בית שלישי ולא חיכה שזה ייפול מהשמיים, ולא, הוא לא החזיק את עצמו כמלך המשיח גם. אני, כל השיטות, כמובן שיש עשרות מקורות, הרבה יותר ממה שהבאתי, הבאתי רק את המקור העיקרי כדי שכל אחד יוכל לעיין בהמשך, אבל אפשר לשאול כמה שאלות למחשבה. קודם כל, לפי כל השיטות, אין שום איסור לבנות את בית המקדש, חס וחלילה, יש מצווה, תעשה, ולבנות את בית המקדש. ככה שאף שיטה, לפי אף שיטה, אסור לבנות את בית המקדש. זה דבר אחד. ככה נראה לי. דבר שני, אנחנו רואים שבית המקדש, זה בית המקדש, זה המבנה, זה הבית. אבל יש את הכלים. הכלים, למשל, כמו המזבח, מזבח הוא כלי שרת של בית המקדש. אין שום סיבה לא לבנות את המזבח היום, כי הרי גם לפי שיטת רש"י, שבית המקדש ייפול מהשמיים, זה לא כולל את המזבח. המזבח אנחנו צריך לבנות אותו ולהקים אותו. יש אולי אפילו הוכחה מזה, כשדוד המלך הרי לא הוכשה לבנות את בית המקדש, אבל את המזבח הוא כן בנה. זאת אומרת שרואים שיש פה הבדל בין בית המקדש ומזבח וכלי שרת. לכן אני חושב שהיום ניתן לבנות את המזבח, לחדש את עבודת הקורבנות, בלי לחכות לפי כל השיטות. ובעצם מה שאנחנו צריכים, מה שהייתי מצפה מכל אחד מאיתנו, שישאל את השאלות האמיתיות היו את הרבנים, למה לא בונים את המקדש, למה לא בונים מזבח. וככה אנחנו נוכל להתחיל לפחות את השלב הראשון של הגאולה הסופית, שבעצם הכל תלוי בנו, הכל תלוי בעם ישראל, בבני ישראל, שיבנו, שיראו בכוח ובעוז את הרצון שלהם לבנות את בית המקדש, ולא רק בתפילות מהפה, אלא מהלב ומהמעשים, מהיד. ובעזרת השם כולנו ביחד נזכה לבנות בידינו את בית המקדש השלישי, במהרה בימינו אמן, שבת שלום.